פרי. קובי, מה אתה אומר על כל האלה שמפרסמים עכשיו על מכירת חברות? תשמע, זה מעולה, זה ממש ממש טוב. עכשיו אנחנו צריכים להסביר 200,000 פעם. איך מוכרים חברה, למה מוכרים חברה. אבל אני שואל את עצמי שאלה ממש ממש חשובה. האם הם עובדים לפי ההנחיות? האם עובדים לפי נהלים? שולחים הצעת מחיר מסודרת? האם הכל מתבצע by the book? האם יש להם המלצות? האם הם עוברים על תהליך תקין בשביל שהלקוח יהיה רגוע אחרי מכירת החברה? והכי חשוב, יש להם אחרי זה אבא ואמא? אם הם מכרו את החברה, אחרי זה לפנות אחרי מכירת החברה? אז אני מציע לכולם לא לחשוב שדווקא המחיר הכי גבוה זה מה שיקבע, אלא לבחור גוף וחברה מסודרת שפועלת רק לפי הנהלים. לכן אני מציע לכם להשאיר פה פרטים ולבדוק אותנו. פה יש לכם גם אבא וגם אמא, ואנחנו נלווה אתכם בצורה מקצועית לחלוטין.